לגלגל. זה רכבים שהם גנבו לנו לכל עם ישראל. זה לא מספיק, אבל פה, בכפר חווארה, איפה שנהרגת, בוערת עכשיו אש. כי עם ישראל חי, ואנחנו נקום את הנקמה שלך. שלום לכולם, כאן רפאל מחדשות הגבעות. אני נמצא פה בצומת יצהר הגדולה. הכל פה אפוף אשן, משהו מטורף. הצתות אינסופיות של דברים מסביב. יהודים לא שותקים. יש פה משהו נורא מרגש בדבר הזה בפועל, אפילו מה שצבא לא מסוגל לעשות, מה שהמשטרה לא תעשה בחיים. מהים יהודים פשוטים ועושים את המעשה הטבעי של נקמה, מציטים פה מכל הבא ליד. ב-1994 הסתיים האפרטהייד בדרום אפריקה, וישראל נותרה ככל הנראה המדינה היחידה שמקיימת משטר אפרטהייד. עד לעליית ממשלת נתניהו השישית, סבלה מדיניות ההפרדה הגזעית מפיצול אישיות. בשטח היא הייתה נוכחת על מלא, בעוד שבנסיבות רשמיות היא הוסתרה והוכחשה. מדינת ישראל היא המגדלור של הדמוקרטיה וזכויות אדם באזורנו. הדמוקרטיה היחידה האמיתית באזורנו. כך תמיד היה וכך תמיד יהיה. אירועי אלימות, רצח והתנכלות של מתנחלים בתושבים הפלסטינים הוכשרו תחת הסעיף המשחרר נוער הגבעות, מין עשב בר כזה שמערכת החינוך לא הצליחה לכאורה לתרבט. בשבוע שעבר קיבל האפרטהייד הציוני מעמד רשמי לכל תרועות הקואליציה של כנסת ישראל. במקביל להפיכה המשפטית, בשקט בשקט, ביום חמישי האחרון, שר הביטחון חתם על הסכם עם השר במשרדו, בצלאל סמוטריץ', על העברה של סמכויות שלטוניות בגדה המערבית מהצבא אל סמוטריץ'. וסמוטריץ', מעכשיו אפשר לכנות אותו המושל של הגדה המערבית. כאשר אנחנו מכניסים במקום המושלים הצבאיים, מושל אזרחי נבחר ישראלי ובירוקרטיה ישראלית, אנשי ממשל ישראלים, הם מחויבים על פי חוק לקדם אך ורק את האינטרסים של החברה הישראלית. וזה ברור, כל עובד ועובדת ציבור, כל נבחר ונבחרת ציבור, חווים חובת נאמנות לחברה הישראלית, למדינת ישראל, לא לאף אחד אחר. התושבים איתם שיחחנו מספרים שביום ראשון בלילה, אחרי הפיגוע שבו נהרגו שני מתנחלים, שני אחים מהר ברכה, בשעות הצהריים הצבא סגר את האזור, ובעצם כשהמתנחלים נכנסו ברגל מכל הכיוונים, לא יכל להגיע שום סיוע, עזרה ראשונה, חובשים או קבעים מכיוון שכם או כפרים אחרים. הם בעצם היו לכודים בפנים. שעור الناس אكيد ما بقدر اوصف لك اياه لانه شعور سيء لانه الواحد بشوف الموت في عينيه وانت ما بتقدر لا في حدا بيحميك غير رب العالمين لانه الجيش معهم مستوطنين معهم كميه هائله من الجيش كانت مهدنهم الطريق انهم يساوي شو ما بدهم يعني كانوا يسالونهم الطريق انهم يكسروا يحرقوا يضربوا يسرقوا يقتلوا شو ما كانوا بدهم يساووا كانوا مسموح لهم انهم يساووا البوليس كانوا معهم البوليس اكيد كانوا معهم هم كانوا يفتحوا لهم الطريق لاي شيء يساووه وبيسهلوا مهمتهم وبيحموهم من الناس اللي كانوا يدافعوا عن دورهم كمان خايفين كثير كانوا تحكي لي شو صار اخواتي واحد يبو بوزع بتعيط واحد كبير بتعيط لانه البيام انفجرت والمحل انفجر وانا كنت زعلان عشان بابا كان مش هون واذا ما كان هون بيجي المستوطنين بكسروا الدار واذا كان هون ما بكسروا الدار ברגע שאנחנו יוצרים מצב שיש שתי קהילות באותו שטח, אחת היא של אזרחים שיש להם זכויות אזרחיות, נציגות, הם יכולים לשאת בתפקידים ומשפיעים על גורלם כמו כל אזרח במדינתו, וקבוצה אחרת שהיא איננה של אזרחים, שאין לה זכויות, שאין לה ייצוג, שאין לה את הזכות לבחור ולהיבחר, וברגע שהדבר הזה הוא פורמלי, נעשה באופן לא זמני אלא קבוע, זו ההגדרה של אפרטהייד, שיש קבוצה אחת
שהיא שולטת ומדכאת קבוצה אחרת, היא משתלטת על כל המשאבים, לה יש זכויות ולאחר אין, והיא יוצרת באופן קבוע עליונות של עצמה וכופה נחיתות על הקבוצה האחרת, זה אפרטייד, וזה פשע נגד האנושות. נוואר כמאן הם מנדמין השוגל בינתם. הזה קסם, يعني אני בלאחדם, הזה קסם לתקסיר, הזה קסם ללחרק, ما في واحد بتعدى على الثاني. كل ايدك اللي انكسرت. هاي الإصابة صحيح, يعني هم أجبن ما إنهم يضربوا, بس لما تقرب عليهم طبعا كلهم معهم حجارب. حماية الجيش الإسرائيلي هم اللي بيحموهم, وإذا أنت بدك تطلع وتدافع عن نفسك الجيش بطخ عليك أو بضرب عليك غاز. התושבים כאן מספרים שבימים שלאחר הפוגרום לא הגיעו חוקרי משטרה, חוקרי מז"פ או גורמים רשמיים אחרים כדי לגבות עדויות, לאסוף טביעות אצבעות, לעמוד את הנזק, ובעצם אנחנו באזור שהוא שטח C ושטח B שבאחריות ישראלית מלאה, והרשויות הישראליות עד עתה לא דיברו עם התושבים, לא מבחינת פיצוי לנזק ולא מבחינת חקירת המקרה. זה פשוט לא מוסרי, זה דבר שלא עושים. האם אנחנו היהודים שהגיעו לישראל והקימו מדינה מכל קצוות עולם אחרי 2000 שנות אפליה ורדיפה והשמדה, האם באנו לכאן כדי לעשות את מה ששנו עלינו לאחרים? האם מה שאנחנו דרשנו שיהיה לנו זכות להגדרה עצמית לא מגיע למיליוני אנשים אחרים? אבל אם הדבר הזה לא משכנע, אז צריך לדעת שזה לא ייגמר לעולם בפלסטינים. יש ביטוי ידוע של אחד מהלוחמים הכי גדולים נגד העבדות בארצות הברית, עורך דין לבן בשם סולומון צ'ייס, שאמר במאה ה-18, הזכויות של אף אחד אינן מובטחות עד שהזכויות של כולן תכובדנה.